אריאלי היקר שלי, אריאלי המתוק, ילד מקסים, ילד חכם, ילד יפה. אנשים באים ומספרים לי דברים שהוא עשה בשביל הילדים שלהם. יש כאן אימא שסיפרה לי איך הבת שלה הייתה בשנת שירות ולא רצתה ללכת, היא חשבה שהיא תיכשל, ואריאל השקיע בה כל כך הרבה ערבים. היא סיימה את שנת שירות בהצלחה. יש פה ילד אחר שסיפר לי שכשהיה לו קשה והוא היה מנודה ולא היה לו עם מי להיות, אריאל היה זה שעזר לו להיכנס לחברה. אריאלי שלי, אריאלי שלי. הוא ילד מקסים, הוא ילד חכם, הוא ילד יפה תואר. הוא ילד עם ערכים, הוא ילד שידע בדיוק מה הוא רוצה. הוא אמר לי, אמא, אני אהיה משהו גדול בחיים. הוא לא ישן. הוא היה ילד טוב. הוא היה ילד שידע בדיוק מה הוא רוצה. ובגלל זה מה שקרה במסיבה הזאת זה חמור מאוד, חמור מאוד. אני לא יודעת מה קרה. אבל אני יודעת שעד 11 אריאל היה בסדר גמור. מה שאני לא מבינה זה מה קרה בין 11 ל-12 וחצי. אני לא מבינה מה קרה. לפי מה שהחבר של עומר זרקו לו משהו בקורס, אבל אלוהים יודע. אלוהים יודע אם זה נכון או לא נכון. אנחנו לא יודעים. אריאל ידע בדיוק מה הגבולות. אריאל ידע בדיוק מה מותר ומה אסור. אריאל לא היה עושה שטויות. ובגלל זה אני פונה לעם ישראל, אני פונה למשטרה, אני פונה להורים ואני פונה לחבר'ה הצעירים. בבקשה שימו לב. לא ללכת למסיבות האלה. אל תיתנו לילדים שלכם ללכת למסיבות האלה. תיקחו אחריות, אל תיתנו להם. אני לא ידעתי מה זה אפילו. אם הייתי יודעת, אריאל לא היה הולך לשם. וגם הוא היה חי עכשיו. וגם אם... זה כל כך הרבה טעויות שקרו שם בדרך. כל כך הרבה טעויות. הרי אם אריאל, אם המשטרה הייתה מגיעה בזמן, אומרים, אז זה לא היה קורה. אם הוא היה שותה מים, זה לא היה קורה. אני כבר לא יודעת מה נכון ומה לא נכון. אני רק חייבת קודם כל להגיד ש... זה יפה, הכל טוב ויפה שאתם יושבים מאחורי מקלדת, אתם עדיין אומרים כאן דברים שיכולים לפגוע באנשים שכרגע יושבים שבעה. בן אדם מדהים שאתם אולי לא הכרתם או אולי כן הכרתם. כל הטעות הזאת זה לא חינוך מהבית וזה לא אשמת הילד. אנחנו עדיין גם לא יודעים מה קרה, אנחנו שמענו רק מחברים. זה ילד שתמיד... תמיד עושה דברים בדרך שלו, וגם לבן אדם חסר גבולות, יש לו גבולות, הוא עצמאי והוא חכם והוא יודע מה הוא עושה. הוא לא מטומטם, הוא תמיד היה בשליטה על החיים שלו, והוא תמיד היה כל כך כל כך אחראי. אני בטוחה שכל הסיפור הזה בכלל לא הגיע ממנו, אנחנו שמענו המון דברים מחברים שלו, אנחנו שמענו המון דברים. זה כואב. זה פשוט... זה... הוא התינוק של הבית. הוא באמת, הוא המלאך שלנו. הוא באמת, כאילו... זה קשה להסביר כמה אתה אוהב בן אדם. זה קשה מאוד. הוא חלק מאיתנו. אנחנו ממש ממש מחוברים. אנחנו קשורים אחד לשני, לשלישי, אנחנו... אין, זה... אין יום שאנחנו לא מסיימים את היום במישהו דיבר עם אריאל, אין יום שאנחנו לא דאגים שכולם אכלו, תמיד דאג לכולם, הוא היה בן אדם כל כך טוב, כל כך טוב, זה לא הדברים שהוא עושה, זה לא האזורים שלו, הוא אהב לשמוח, הוא אהב לרקוד, הוא אהב לשיר, הוא אהב לקייף, אבל... זה לא מגיע למעבר לזה, ואני בטוחה שזה לא... זה לא היה באשמתו, ואני מצטערת. מצטערת שההורים שלי עוברים דבר כזה. מצטערת ש... שאח שלי כבר לא פה. אני מאוד מצטערת. זה הולך להיות... הולכים להיות חיים מאוד מאוד מאתגרים בלעדיו. הוא היה האור שלנו, באמת, הוא היה שמחה. חיכינו רק שהוא הגיע הביתה, הוא רק הגיע לסופש. הוא היה צריך לחזור הביתה לצבא. הוא צריך לחזור עכשיו. זה הולך להיות נורא, אבל... אנחנו חזקים. אנחנו נהיה חזקים. אנחנו אוהבים אחד את השני. נהיה חזקים. אנחנו נשמור אחד על השני, ואנחנו זוכרים את אריאל בלב שלנו, ונזכיר אותו. ואנחנו כל הזמן, בכל הזדמנות נזכיר מה הוא היה עושה,
וזה יהיה לזכרו, וכך הוא יהיה תמיד איתנו. אנחנו לא שוכחים את אריאל. אנחנו לא שוכחים אותו לרגע. מעייני שלי, אנחנו חזקים. אריאל יחיה בלב שלנו. נכון שאנחנו רוצים לחבק אותו ולנשק אותו, אז נחבק אחד את השני. אני רוצה לבקש מעם ישראל, אני מתחננת לעם ישראל, אל תלכו למסיבות האלה, אל תלכו, אל תתפתו. מסיבת טבע, מוזיקה, רוקדים, שמחים, אלוהים יודע מה קורה במסיבות האלה, אתם מגיעים לשם, אתם רוקדים, אתם שמחים, אז שותים קצת אלכוהול, ואז תופסים ראש, ואז יש אנשים כאלה ואחרים שאלוהים יודע מה הם נותנים לכם, ואז אתם מאבדים את זה לגמרי, ולמחרת בבוקר, כשהשמש יוקדת ואתם לא יודעים מה קורה איתכם, אתם יכולים לקבל מכת שמש, או אתם יכולים במקרה להתעלף באיזה סמטה, או מתחת לאיזה עץ, ולאבד את החיים שלכם, וזה כבר קרה. זה קרה לפני שנה, כשנערה מקסימה, שמו אותה באיזה טנדר ושם היא מתה, ועכשיו זה קרה לבן שלי. והילדים האלה לא אשמים, הם לא עושים שום דבר רע. הם לא עושים שום דבר רע. אי אפשר לדעת איך זה קרה להם, ואני לא רוצה שזה יקרה לאף אחד, לאף אמא ולאף אבא שתצטרכו לקבור את הילדים שלכם, ולאף בחור או בחורה שחס וחלילה יקרה לכם מה שקרה לאריאליק שלי. תשמרו על עצמכם, אני מתחננת, אל תלכו למסיבות טבע, תחרימו אותם, אל תיתנו לאותם מארגנים לחגוג, תחרימו את המסיבות האלה, בבקשה, בבקשה, תודה.